ילד שהוא היה מאוד חברותי, מאוד אהוב, המון חברים, מאוד אהב את הכדור, שיחק כדורגל עד גיל 18, עד הצבא. הבית הזה תמיד היה הבית, היה פה מאוד נוח, בגלל שדור ואני היינו חברים מאוד טובים קודם שאני אימא שלו, אז היה מאוד נוח לבוא, לשתף, לספר, להיות, לשבת עם כל הסירחון, להזיז את השולחן, לשחק פיפה בסלון. כל הנוחות הייתה, לפתוח מקרר, להרגיש בנוח, ללכלך, מותר הכל. כמובן בשעות שלא הייתי עובדת, כי הייתי עובדת מהבית. התחלתי להגיד לך שדור היה כמו מגנט. כל מקום שהוא הלך הוא הדביק אליו מאות של אנשים, של חברים, שכולם נהיו החברים הכי טובים שלו. עכשיו צריך להגיע חבר שתהיה לי איתו בהודו. הוא צריך להגיע לאילת, הוא רוצה לעלות אליו לקבר. דור היה חייל קרבי. גם בצבא הוא ידע לחבר. דור לחם בצוק איתן. הוא היה חובש קרבי. הוא היה בן אדם מדהים. הוא איבד את לימת בצוק איתן. הם נפרדו בשטחי כינוס, דור נכנס וליליק נהרג. דור אחרי הצבא יצא לקורס אחיד, עבד רשות שדות התעופה, מגבול טאבה עד גשר אלנבי. הוא הכיר את כל הגבולות, הכירו אותו כולם היו חברים שלו. הוא ידע להצטיין בכל מה שהוא עשה. האמת שלו עשתה מה שצריך. האמת שלו, תמיד עם האמת שלו הוא הלך. דור, ילד של ים. הוא נפצע ביד במהלך השירות שלו ברשות שדות התעופה, אז הוא אמר, טוב אמא, אני נוסע לברזיל. אמרתי לו, אוקיי, מה תעשה בברזיל? הוא אומר, אני אלמד פוצ'יבולי ואני אחזור להיות מאמן. 3 חודשים הוא היה שם. שם הוא הכיר את אהבת חייו. מישהי שהוא עבד איתה באלנבי. הם חיו פה ביחד כמה שנים. עד שמשהו קרה ביניהם, איזשהו חתול שחור, לא ניכנס לזה. הוא חזר לפה, יצא לקורס מאמנים, הפך להיות מאמן מן השורה. איך אחד החברים שלו, אם תראה במעגל, גם סבתא, גם דודה, גם אבא, גם ילד, תדע שדור באמצע מאמן. הוא ידע ללקט את כולם ולא לעשות רק אימון ילדים ורק אימון בוגרים, כולם ביחד. זה אפשרי. כשהוא נהיה כוכב, סופרסטאר מה שנקרא, הוא רצה לנסות את מזלו בתל אביב, ואז הוא נסע לתל אביב. תל אביב חורף, זה לא חורף של אילת. אז הוא התחיל למלצר, והוא התחיל לעבוד בוולט, ואז הוא התחיל לפגוש כל מיני אנשים, התחבר עם עוד כמה שהם מאוד רצו, שכל אחד מהם מתעסק במסיבות כבר, ויחד איתו הם פתחו את הוורטיקל פרנקל. הוורטיקל פרנקל מככב עד היום, וככה הוא נחשף לדוכני מסיבות. הוא הכיר את הבסטות באילת, לא את הדוכני מסיבות, שלמעשה זה אותו דבר. ואז הוא החליט שהוא רוצה לנסוע להודו.
הודו קשה. אבל הוא נסע, והוא למד צרפות, והוא למד להכיר בדים וסוגי בדים, ועשה לו מותג, ולוגו משלו, והביא תכשיטים, והביא בגדים, הביא כל מיני לונגים וכל מיני... הכל מהכל הוא הביא, הכל מהכל. הוא חזר בדיוק לפני שנה, בדיוק לפני ראש השנה. הבן אדם הכי מאושר עלי אדמות. הוא היה בבית בראש השנה, ואז הוא פגש את דור אביטן למטה. ודור אביטן אמר לו, בוא, אני כבר לא גר בבית, בוא תראה באיזה יחידה אני גר. ודור אמר לו, אתה יודע מה, אז אולי תבוא לעבוד איתי בחגים, יהיה לך קצת כסף לפני הכוכב הבא. גם תהנה, מסיבות. זה מה שהוא עשה. דור הגיע לפה גם בכיפור, ואסף אותו מפה. לקח אותו, הם לקחו ציוד, לקחו הכל. עשו לתל אביב, ממסיבה למסיבה. עם הכל. וכן, ודור קנה את הכרטיסים לדוכן עוד בהודו. הוא ידע שכל הזמן אמר, אמא, הלוואי ואני עם הוורטיקל יגיע לרמה כזאת של מסיבה, של כמות אנשים, 3,500 איש במסיבה אחת, זה לא קל. מסיבות של אהבה, הוא קרא לזה מסיבות של אהבה, רק אנשים טובים מגיעים, ואין לך מה לדאוג, איפה שהתקיימה המסיבה, זה לא היה המקום שהיא הייתה צריכה להתקיים. בדקה האחרונה שינו את המיקום, בגלל שהמקום כבר היה מטופל, הייתה מסיבה קודם, ורק היה צריך להכין את הבמה, להכין את המוזיקה שלהם, להביא את הוורטיקל, את הנובה לשמה. זה הכל. היה צריך להיות במקום אחר. באותו אזור, אבל לא ממש על הגבול. דור כבר ביום שישי ב2 בלילה כבר לא היה לו טלפון, הוא כבר לא היה זמין. אנחנו דיברנו איתו בצהריים, בערב, גם בערב. בצהריים אני דיברתי איתו. כן, דיברנו איתו גם ב11 בלילה. לא היה זמין כי נגמרה לו הסוללה, וזה מאוד אופייני לדור שהוא תמיד על האחוזים האחרונים. 8:30 בבוקר, אני קמתי בבוקר רגיל לעבודה, אני עובדת בבית מלון, את יודעת. אז אני קמתי בבוקר לעבודה, ושדיקי מתקשרת אליי, ואומרת לי, איפה את? אמרתי לה, בדיוק חניתי את האוטו במלון, מה קרה? היא אומרת לי, מה קרה? מלחמה? איפה את? את לא נורמלית? מתי דיברתי עם דור? תתקשרי אליו. אני דיברתי עם דור שלי, הם אמרו שהם ביחד. אני מתקשרת. הוא לא זמן. שלחתי לו הודעה. אני נכנסת לספא. מנסה להתחיל לסדר, אבל הטלפון לא מפסיק לצלצל, ואנשים קיבלו צווי 8, אז עשו לי ביטולים. נשארו לי 100 טיפולים על הלוח. התקשרתי למנהלת שלי, אמרתי לה, אני מבטלת, סוגרת והולכת הביתה. אמרה לי, טוב. באתי הביתה. לא ידעתי מה קורה איתו, כבר השתגעתי. בצהריים הלכנו למשטרה לדווח על נהדרים, כי גם דור אביטן כבר לא היה זמין. אבי נסע לכיוון של רעים, לכיוון המסיבה. לא נתנו לו להיכנס, אז הוא נסע לבאר שבע, לסורוקה, ואחר כך הוא נסע לבית חולים ברזילי.
הולך למשטרה שמה, לתת גם כן עדות וטביעות אצבע. והוא נשאר לחפש אותו שמה. וביום שני ב-6 בבוקר הוא נכנס הביתה. אני אומרת לו, איפה דור? הוא אומר לי, אל תדאגי, דור בסדר. והיא אומרת לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, בואי תראי, ואז הוא הראה לי את הסרטון שהופץ בטלגרם, ולי אין טלגרם, אז לא ראיתי. והוא ביקש לא להודיע לי עד שהוא יגיע. ניסיון חטיפה של דור. מסתבר שהוא טיפל בפצועים. לדעתי הוא עשה את זה מתוך ידיעה שהצבא יגיע מהר, והצבא אכזב גם אותי. אנחנו יודעים שהוא נטרל את המחבל, כי הוא היה חבול בפנים. לא היו עליו סימני ירי, אז אין לנו מושג איך הוא נרצח. אולי בדקירה, כי השק שאספו אותו היה כן מלא בדם. אנחנו יודעים שהוא הציל הרבה אנשים, שהוא עשה עבודה שמה עד שהוא נתפס. כי הוא היה חובש קרבי, כן. החולצה שלו, הוא קרא אותה ושם מהחולצה שלו חסמי עורקים. היו אצלנו בשבעה 2 שהוא הציל אותם. 2 בנות שהוא הציל אותם. הם סיפרו שהוא פשוט חבש אותם ואמר להם להתחבא ולברוח. זמן שהוא יכל לעשות את זה בעצמו. כי הוא כן ידע לברוח, והוא כן ידע להתחבא. אנחנו ידענו שלעזה הוא לא ירצה להיכנס שוב. בטח לא שהם ישלטו בו. אז כנראה שהוא נלחם עד הסוף. הוא העדיף למות ולא שלא יחטפו אותו. הוא ידע מה יקרה לו שמה. בטוח. דור היה ילד מאוד אינטליגנטי. הוא ידע, הייתה לו ראייה מרחבית, אני כל הזמן אומרת שזה ראייה מרחבית. הוא ראה הרבה מעבר, תמיד הוא ראה יותר. זה היה נראה כאילו שהוא חי את הרגע, אבל הוא אף פעם לא חי את הרגע. הוא תמיד ידע מה הדבר הבא. זה רק היה נראה, כי הוא כל הזמן חייך, והוא כל הזמן עשה דברים שעושים לו טוב. גם הפוצ'יבולי, גם המסיבות, גם הדוכנים, זה דברים שאתה עובד קשה, אבל אתה מרוויח ונהנה ומחייך ורוקד ומבלה, הכל באותה עת. וכן, היו לו תוכניות אחרות גם לעתיד. הוא התחיל ללמוד להיות טכנאי בסלקום של הטלוויזיות, מתקין או משהו כזה, והוא רק התחיל לצאת לשטח והוא לא הספיק לעבוד שם. הוא לא הספיק לעשות עוד הרבה דברים שהוא רצה. אני יכולה להראות את ההנצחה שעשיתם פה? את יכולה.